לחמ"ל בבקשה. חמ"ל. שלום, מי אני מדבר? היי מיירה. היי מיירה, יפה. סיבוב עגול. זה גיא, 810, ואני רוצה לצאת. אני רואה שאתה יכול לצאת. כן, אני לגמרי מאורגן, אני רוצה לצאת. נכון. מדהים. אז כן, השטח פנוי, אתה יכול לצאת. שלום. שלום. אני חייבת עלייך, את יכולה רגע לענות כאילו בבקשה. אמרת קודם כל, דרך יפו פינת לוינסקי? אני אדייק את עצמי, אבל אני חושב שזה יפו פינת לוינסקי, כן. אוקיי. וואי וואי וואי, אני אחרי 10 ימים עם עצמי בחדר, אחי, אז... למה, בידוד היית? כן. לקורונה? כן. לא, לא, לא היה לי, הגעתי מחול פשוט. אבל בידוד, היית בבידוד? כן. איפה, פה, במלון מטרופוליטון? כן. לא, יחסית. אתה יודע, אפשר להתבאס על הכל, יחסית זה היה בסדר. מאיפה חזרת שהיית צריך ללכת לבידוד? ברלין. זה לא יפה, קודם. כן. אני פחות טועה. אתה לא רואה, אבל מצומצם. יוט. שבועיים היית פה במלון? לא, לא שבועיים, 10 ימים. וואו, שבועיים. לפחות חדרים טובים? כן, אתה יודע, יחסית סבבה. אוכל טוב? אוכל לא משהו. לא היה? לא, היה, אבל... תשמע, זה קצת מחפף גם, אין פה מה. אתה עשית בידוד בסיבוב הזה? לא. הצלחת להתחמק? לא, לא הייתי צריך. כן, כן, לא. חמק במובן של... לא פגש אותך כלום. תודה לאל. ברוך השם, שישאר ככה. אז מה אתה אומר? אופטימיות זהירה על השנה הקרובה? כן, מקווה. באמצע הצומת אתה חוזר רוורס, אח שלי. יאללה, לחפש. תזדיין, יא מניאק. לא, לא. ברגוע, ברגוע, אח שלי. למה אתה מדבר ככה? אמרתי לך באמצע הסוף אתה חוזר ברוורס? אמרתי לך באמצע הצומת אתה חוזר ברוורס? זה מה יש? אח שלי, תשחרר אותי. דבר יפה, אל תעשה יותר מדי דוואווין. אל תעשה יותר מדי דוואווין. אנשים כמוך, אני טוחן אותם. אחי, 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 עזוב, עזוב אותך, אח שלי. עזוב, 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 תשחרר אותו. לא שווה את זה. תודה. אנחנו הגענו. הגענו, אחלה גבר. זה היה קרוב, אה? קורה הרבה. וואי. מה? זה היה קרוב, אתה אומר, אה? זה היה קרוב, אחי, כמעט יצאת עליו, בן אדם. All too.